לכולם, מה קורה, מה נשמע, היום אני הולכת לעשות לכם 15 דקות בבית ספר, אם זה מעניין אתכם, אשמח אם תמשיכו לצפות בי. בואו נתחיל. טוב, אז כפי שאתם רואים, אני כבר עם מחליק, והשתמשתי במחליק הזה, הזמנתי אותו מאתר טלטל, www.taltalisrael.co.il, HSI, מחליק ברמה גבוהה, ממש ממש טוב. אתם רואים כבר את השיער שלי, הוא חלק ממש. הוא דגם UNT038 למי שרוצה, ואפשר להזמין אותו, אני אשאיר קישור למטה של האתר. אני ממליצה ממש ממש, אז זהו, בואו נתחיל. אז תסרוקת הראשונה היא ממש ממש קלה. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני עושה, אני מברישה את השיער עם מסרק גדול יותר ממה שאני אחליט להשתמש לאחר מכן. עכשיו אני עושה קוקו גבוה. מעין קוקו גבוה, אוספת גם ליד האוזניים ומשתדלת שזה יהיה כמה שיותר מתוח, אני אוהבת את זה ממש ממש מתוח. לוקח את המסרק הקטן ומברישה. מה שאני עושה בעצם, אני עושה קוקס או איך שתרצו לקרוא לזה, ואני עושה קוקס. אני אוהבת לסובב את זה, זה נראה יותר טוב. לוקחת את הרמיה ושם אותה לשיער. וזהו, זאת התסרוקת הראשונה. היא סופר קרה, היא מושלמת, ואני ממש אוהבת אותה. אוקיי, אז התסרוקת הבאה שאני עושה, אני מתחילה ככה. אני מברישה את השיער, ואז אני עושה... לוקחת את המועים. וואווה. אני לוקחת את הראש למטה ואוספת לקוקו. ולוקחת את המברשת הקטנה. ומברישה את השיער טוב, טוב כדי שלא יהיו לנו שבעונצים. גם למטה זה נורא חשוב. אני אוהבת לעשות אותו גבוה. מאוד גבוה. ואוספת. יש לנו קוקו. אני אוהבת שהקוקו שלי הוא גבוה, אני כל פעם מעלה אותו ומהדקת. אני מוציאה פאות. והדבר הבא שאני אוהבת לעשות, אני לוקחת בנדנה. בנדנה זה חלק בלתי נפרד מהשיער שלי. אני שם משולש בעצם עם הבנדנה. ואיך אני אעשה לכם? ואני מתחילה, תסתכלו, אני פשוט לוקחת ומקפלת. בקטנה, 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 עד שזה נראה ככה. ואני פשוט קושרת את זה לא על האוזניים, וזה עוד תסרוקת. כמובן, למה אני מעלה את הקוקו? כדי שהבננה לא תסתיר אותו, שהוא יהיה בולט כזה. שיראו את הקוקו. והרבה שאלו אותי בנוגע לבלונד שלי, אם החזרתי לבלונד. אז ככה, סיפור קצר. בעצם כשצובעים את השיער מבלונד לחום, אז לאט לאט הצבע החום יורד, כי בעצם הבלונד הוא נורא נורא בהיר, אני לא יודעת כל כך להסביר את זה, אבל אני מקווה שמסביר נכון. הבלונד הוא נורא נורא בהיר, ובלונד אי אפשר בעצם, בלונד לא יכול להשתף מהשיער. כי הוא כל פעם נהיה בהיר ובהיר יותר. אבל חום, כשאת צובעת על בלונד, הוא כל פעם יורד הצבע. וצריך כדי שיהיה חום, צריך בעצם לצבוע עוד פעם ועוד פעם עד שזה בעצם משתלט על השיער. ואת האמת, אני ממש אוהבת איך שזה נראה, כאילו. זה הרבה יותר עם הרמוניה כזאת. הרמוניה בסרטונים. זה הרבה יותר יפה לפי דעתי ממה שהיה לי. אז זאת הייתה התסרוקת, קוקו עם בנדנה, נורא נורא פשוטה, פחות מחמש דקות. אז התסרוקת הבאה? התסרוקת הבאה, אני מברישה את השיער. אני מחלקת את השיער לשני חלקים. אוקיי, חילקתי לשני חלקים. ומה שבעצם אני הולכת לעשות, זה הולך להיות צמה סינית. מה שבעצם אני הולכת לעשות, אני הולכת להביא את הצמה לכאן יותר, לקדימה, שזה בעצם יבוא לפה ולא לאחורה. לא, את מרגישה שזה יותר מיוחד, יותר יפה. אז מה שאני בעצם עושה, את החלק השני אני אוספת. אוקיי, אז דבר ראשון שאני עושה, לוקחת חלק קטן ומחלקת אותו לשלושה חלקים. ופשוט עושה צמה. וכל פעם לוקחת חלק בלי צמה, חלק שהוא לא מתוך הצמה, ומוסיפה אותו לחלק של הצמה. זאת אומרת, חלק ימין הולך לחלק ימין, וחלק שמאל הולך לחלק שמאל. ונתחיל. אני כל פעם מביאה את הצמה לקדימה, לא לאחורה, כי כמו שאמרתי, אני אשא לכם צמה קצת אחרת. פשוט, אני מקווה שאני מסבירה את זה טוב.
אבל אני לא ממש יודעת איך להסביר. אז תסלחו לי. מעכשיו מראש. חלק ימין לחלק ימין. מקווה שאתם רואים ככה. חלק שמאל לחלק שמאל. ואני כל פעם מעדקת. כי אני אוהבת את זה ממש ממש צמוד. ולוקחת גומיה קטנטנה ואוספת. רגע, אני ירד במעלית ואני עולה במעלית כדי להחזיר את הגומיה. את הצד השני אני כבר ממש יריץ כי אין מה לראות פעמיים. ועכשיו יש מקום שנגיד אני רוצה שלא יהיה לו שוונצים ושהוא יותר צמוד נגיד, אז אני לוקחת סיכות. ומה שאני בעצם רוצה, לוקחת את החלק שאותו אני רוצה להצמיד ושמה את הסיכה. וזה הכל. אז הדבר הבא הוא קוקס פשוט שאני נורא אוהבת ללכת איתו לבית ספר. אז אני לוקחת את השיער לאחור ואוספת אותו לקוקו. לוקחת את המסרק הגדול שלי ומסרקת ועושה קוקס. איך אני עושה קוקס? אני עושה דבר כזה. אני מסובבת את השיער בצורה עיגולית ו... מעבירה ומסובבת, מעבירה ומסובבת. עכשיו ככה אני מוציאה פאות. אוקיי? וסיימתי את התסרוקת, תסרוקת נורא פשוטה. קוקס, להוציא פאות, להדיק את זה נורא. אפשר להוסיף ג'ל, אני פחות אוהבת כרגע לבית ספר כי זה כבר יותר מדי מאומץ. אני אוהבת ככה אפשר ספרי כדי שזה יראה פחות מאומץ. וזהו. אוקיי, אז התסרוקת הבאה, מה שאני עושה, אני מסורקת את השיער. מה שאני עושה בעצם, אני עושה חצי קוקו. שוב. כמובן אוספת גם ליד האוזניים. ועם המסריק הקטן. עושה שלא יהיה לי שוונציאדה. מוציאה פאות. ואוספת. עכשיו בחלק הזה, מה זה תיזהרו? למה? תשתדלו להפריד בין השיער שלמעלה לבין השיער שלמטה. כי אתם לא רוצים להתעכף אחרי זה שאתם מורידים את הגומיה, להתעכף במלחמה של גזירת שיער וכאלה. אופלה. אוקיי. אוקיי. ומה שאני עושה, אתם כבר מכירים אותי. אני לוקחת את זה למעלה ומצמידה. אני אוהבת גם לקחת חלק קטן וללפף אותו מסביב לגומיה שלא יראו שיש לי גומיה. אוקיי, אז אחרי שליפפתי, זה נראה עוד יותר יפה, תאמינו לי. ואחרי שליפפתי, תראו, הליבאבה אלאדין וואטאבר. אוקיי, תראו. אני אוהבת לקחת מהחלק התחתון ולעשות שלוש צמות פשוט, שזה יהיה כזה, לא יודעת, אם כבר, אז כבר. אז כאילו אני לוקחת מהחלק התחתון משהו כזה, ועושה ממנו צמה פשוטה, צמה רגילה. תשתדלו שחלקים מהשיער, או התחתון או העליון, לא ייכנסו לכם באמצע. תאמינו לי חברים, זה כואב. ואני אעשה עוד אחת כאן וניקח מפה וזהו. אלו היו חמשת התסרוקות שלי לבית הספר. אם אהבתם, אשמח שתעשו לייק ותגובה, וכמובן כמובן כמובן להירשם לערוץ. לא לשכוח לרשום לי בתגובות איזה תסרוקת אהבתם. כמובן התסרוקת הזאת היא נורא מיוחדת. ליפפתי את החצי קוקו שלי, הוספתי צמות. כמובן שאתם לא חייבות לעשות את זה, למה אני מדברת כל כך מהר, אבל בסדר. כמובן שאתם לא חייבות לעשות את זה, לא חייבות להוסיף צמות, לא חייבות ללפף, אני רק ממליצה, וממליצה בחום גם. ואני נורא אהבתי אותה, ואני מרוצה מכל התסרוקות שיצאו לי כאן. אז אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לעשות לייק ותגובה ולהירשם לערוץ. אוהבת אתכם המון המון המון, יום טוב.
יום טוב, לילה טוב, בוקר טוב, מה שזה לא יהיה.